ויטסט, סקירות רכב בפרטי פרטים. יום טוב חברים, לפני כמה חודשים דיברנו על זה שאני הולך לטפל בג'ימני שלי במערכת הסאונד ובכל העניין של הבידוד, כי הרכב פשוט זוועה על הכביש. ברגע שאתם נוסעים בנסיעות בין עירוניות אתם פשוט שומעים את כל הרעשי רוח, כל הרעשי כביש, והייתי חייב לעשות משהו דחוף בבידוד, בעניין הבידוד. והיום כמו שאתם יכולים לראות אני נמצא באשדוד, בסדנת אביזרי רכב אוטו בר, וכמובן שכל הפרטים של הסדנה אתם תראו מתחת לוידאו בהערות, אני אצרף את כל הפרטים של הבחור. הבחור פה בעל המקום יטפל לי ברכב. כמו שאתם יכולים לראות יש לי פה מלא ציוד שאנחנו הולכים להתקין בתוך האוטו. יש לנו בעצם בידוד שאנחנו הולכים לשים בכל המרכב של הרכב. יש לנו את הרמקולים וגם את המגבר. אנחנו הולכים לשים את כל זה באוטו, ואתם תראו כמובן את כל התהליך של העשייה, החל מהפירוק של הרכב ועד ההתקנה עצמה. ובסוף אני גם אראה לכם מה היה ההבדל בתחילת העסק הזה, לפני שהתחלנו לשים את ההתקנה. בדקתי כבר את הבידוד בנסיעה בין עירונית, היה בסביבות, רמת הרעש הייתה בסביבות 78-83 dB. וכמובן שאני מדדתי את זה ואני אצרף לכם את זה לסרטון. ונדגיש את הדברים האלה גם לאחר מכן, אני אראה לכם מה קרה לאחר ההתקנה, כמה dB עכשיו יש ברכב. וכמובן נראה לכם את הסאונד וכל העניין הזה של ההתקנה. יאללה חברים, אז שיהיה לנו בהצלחה, וקדימה בואו נתחיל לפרק את הרכב. טוב חברים, אז כמו שאתם יכולים לראות כל האוטו מפורק. החבר'ה עשו את זה ממש בזריזות, חצי שעה, וכל האוטו נראה כמו שעכשיו אתם יכולים לראות. הכל נראה על הרצפה. הורדנו את כל הדיפון באוטו, גם את הגג. תשימו לב כרגע, אתם יכולים לראות שהאוטו נראה הרבה יותר גדול ממה שהוא היה לפני זה, הרבה יותר מרווח מבפנים, בלי כיסאות, בלי מושבים, בלי דיפון,
מה שנשאר זה רק להוריד את הדיפון של הרצפה, וחבר'ה יתחילו להתקין פה חומר בידוד ונגד רעשים ורעידות. זה לא של חברת דיינמייט, זה חברה אחרת, אבל בואו נראה לכם איזה חברה מקרוב, שתראו את זה יותר טוב. זה בלק סילבר של Noise Solution STP, זה החומר שאנחנו הולכים להתקין, וכמובן שכל הרמקולים אחרי זה ייכנסו גם כן לתוך הרכב, רמקולים קדמיים, רמקולים אחוריים, 2 ערוצים בכל רמקול, גם בקדמי גם באחורי, עם הטוויטרים שלהם, וגם המגבר ייכנס לתוך הרכב, על מנת שיהיה לנו פה סאונד פרימיאלי יותר טוב ממה שזה היה בג'ימני במקור. כמו שאמרתי לכם, בג'ימני במקור היה סאונד על הפנים, והיום כל זה הולך להשתנות ויהיה הרבה יותר טוב. וכמובן ראיתם עכשיו את כל התהליך של הפירוק. הדיפון העליון, כמו שאתם יכולים לראות הגג, הלך לתופר, עוד מעט אני אכנס לשם ואני אתחיל לצלם מה שהוא עושה. גם כן תראו את התפירה שהוא עושה שם אלקנטרה, ואנחנו נראה את זה עוד מעט. טוב חברים, אז כמו שאתם יכולים לראות, אני נמצא פה גם כן אצל התופר. המדפרה נמצאת פה ממול לאוטובר, איפה שאני מתקין את המערכת הסאונד ואת הבידוד, והמקום נקרא RG Car. כמו שאתם יכולים לראות כרגע בתמונה, יש פה בחור בשם רוסלן, הוא בעצם התופר, והוא עושה עבודות תפירה. הוא מטפל בכל מה שקשור בתפירה של מושבים, בתפירה של הדיפון, בתפירה של הגג. תראו את התהליך העבודה וגם ההתקנה וההדבקה של אלקנטרה שהולך להיות עכשיו בגג שלי. וגם הוא מחליף את הריפודים של המושבים. כן, הוא לא עושה כיסויים, הוא עושה ריפוד מלא, הוא מחליף ריפוד מלא. אם אתם רוצים לעבור מריפוד בד לריפוד אור, אז בהחלט רוסלן זה המקום. תבואו לכאן ל-RG Car ותחליפו והוא יעשה לכם את כל העבודה, וכל הפרטים שלו יהיו מתחת לוידאו כרגיל בכל הסרטונים. שחבר'ה ימשיכו במלוכה, אני לא אפריע להם. בהמשך הדרך אני אצלם לכם גם איך הם מתקינים את הבידוד נגד רעשים ורעידות, שתוכלו לראות איך זה נעשה בתוך הרכב, ובואו ניתן להם לעבוד.
טוב חברים, אז סיימנו כביכול את העבודה, הכל גמור לגמרי ברכב. מה שנשאר זה רק לצוע וליהנות מהסאונד. אני אנסה להשמיע לכם לאחר מכן איזשהו קטע קטן מהיוטיוב שלי, מהערוץ, כדי שהזכויות יוצרים לא יחסמו לנו את הסרטון. ובינתיים אנחנו נשב פה עם בר ונדבר קצת עם בר, נשאל אותו קצת כמה שאלות לגבי איזה עבודה עשינו, מה התקנו ברכב, מה הייתה המטרה של העסק הזה, ומה אתם בכלל יכולים פה לבוא ולעשות בעצמכם באוטו שלכם. לא רק מערכות איתום וכל הדברים האלה, אפשר להתקין פה מערכות מולטימדיה ועוד דברים נוספים שבא לה לדבר עליהם. יאללה בר, אז בוא ספר לנו קודם כל מה זה החומר הזה. אהלן חברים, אנחנו הגענו במטרה לשפר את הבידוד של הרכב הזה. זה רכב שמגיע עם דיפוני פלסטיק, בלי שום דיפונים, כל נסיעה שומעים בו, מוסיפים לו גגונים, דברים כאלה, זה מוסיף הרבה רעשי רקע. מה שבעצם החומר הזה עושה זה חומר איתום, שהוא תלת שכבתי, יש לו 3 שכבות, חומר של מתכת וחומר של דבק. מדביקים אותו, הוא מבודד את הרעשים. שם אותו בכל מיני פאנלים שהמתכת בהם היא דקה מדי והיא מעבירה רעשים. שם אותו מסביב לרמקולים, מסביב לפלסטיקים. מה שזה בעצם נותן, זה בעצם נותן אקוסטיקה מאוד מאוד טובה לאוטו. האוטו מאוד אטום, מאוד נקי. הסאונד אחרי זה ששמים מאוד, ממש הופך להיות מאוד חד. הוספנו לו כמובן גם מגבר 4 ערוצים, והוספנו לו רביעיית רמקולים של אלפיין 2-way, שכל אחד מהם כולל גם כן טוויטר. מה שנתן חבילה של סיראונד, באמינות, בצורה נקייה, שלא רואים שום חוטים. המגבר הוא דיגיטלי, יושב מאחורי המערכת, ככה שאם הרכב נכנס נגיד במים, בנחלים, דברים כאלה, אין בעיות של קורוזיה, אין בעיות של מגעים, כי הכל יושב מאוד גבוה באוטו. הכל מתכנון באמת במטרה להגיע למצב שזה מה שהוא רצה, שהרכב יהיה שקט בנסיעה, שהסאונד יהיה נקי, ושהאוטו ירגיש יותר מהודק, יותר כמו הרגשה של רכב גרמני. מה שעשינו פה, באמת פירקנו את כל הסלון, אם זה שטיח, אם זה כיסאות, אם זה דיפונים. שמנו חומר איתום, כולל על הגג, כולל על הרצפה, כולל על כל הפאנלים של האוטו. אטמנו את הכל כמו שצריך, שמנו רביעיית רמקולים, וסגרנו את כל האוטו. זה עבודה שלוקחת הרבה מאוד זמן, זה פירוק של כל האוטו קומפלט לגורמים. ולכל אוטו לפי הזמן שלו, מה שלוקח, יש אוטו יותר מסובך, יותר קל, ובסוף הגענו תוצאה שאני חושב שבסוף יצאת קצת מרוצה. יצא פסיכי לחלוטין, לא ציפיתי שזה יצא כל כך טוב, כי ציפיתי שכמה פעמים הרמקולים יכולים לתת באוטו הזה, ודרך אגב הרמקולים שהתקנו הם לא בקוטר כזה עצבני, זה קוטר מקורי שלו. בדיוק, זה רמקולים עדיין בקוטר של מקור. לא עשינו איזשהו תיבות תעודה, מעץ ודברים כאלה. ופשוט הסאונד מדהים לגמרי לחלוטין, והחומר הזה SPP, חומר רוסי, עשה את העבודה שלו. חומר מצוין. אנחנו לא אוהבים את הרוסים, אבל החומר שהם עושים הוא חומר טוב. אנחנו לא מתקינים אנשים, מתקינים את החומר. כן. זהו, אנחנו עושים פה עוד הרבה דברים אחרים, בין אם זה מערכות שמע, מערכות איתור, מערכות מיגון, בין אם זה תוספות קוסמטיות, אם זה תאורת לדים לג'יפים, כל מיני מערכות חשמל, מקררים, ממירי מתח, אנחנו מתעסקים גם עם קרוונים, הרבה ג'יפאים באים לפה לשפר את המכוניות שלהם, מכוניות ספורט, כל מיני מתגים נסתרים, כל הדברים אנחנו עושים, כל מה שמתאים בהתאמה של האוטו, זה הכיף שלנו, זה מה שאנחנו עושים, מהאבזור הפשוט של מצלמת דרך ועד כל מה שרוצים אנחנו עושים. מולטימדיות מן הסתם. כל המערכות מולטימדיה, חשמל. תאומות מקור, כן. הכל, מערכות תאומות מקור, אם זה אינטרנט לרכב, אם זה מצלמות ששליטה מרחוק שרואים את האוטו איפה הוא נמצא ורואים בלייב והוא מקליט בענן. כל מה שלקוח רוצה לשדרג באוטו, אנחנו עושים בעיקרון. קארפליי, אפשר להתקין ברכבים? קארפליי אלחוטי, גגונים, אריסות, מדרכות. כל הדברים האלה, דיפיוזרים לכל הווגיות אנחנו עושים גם כן, מגני רוח, כל הדברים האלה, כל מה שרוצים לרכב שראיתם איפשהו, אנחנו עושים טורבולד עם תאורות לד, הכל. יפה מאוד, יפה מאוד. זהו, העבודה 34, כל מי שרוצה מוזמן להתקשר, לתאם יום ושעה, אנחנו עובדים לפי מוזמנים, מזמינים מה שאתם רוצים ובאים להתקנה לפי היום שאני פנוי. אז קודם כל אני רוצה להודות לך אישית, שהסכמת שנצלם את הרכב ושהסכמת בכלל לעבוד עליו. כי לא כל אחד היה מסכים לעבוד על ג'ימני. זה הכיף שלנו, מכוניות. באמת, עבודה מצוינת, בר עשה פה עבודה יוצאת מן הכלל. וכמובן כל הפרטים של בר היו מתחת לוידאו, תבואו לאוטו בר פה באשדוד. תקבלו את השירות הכי טוב שיכול להיות. וכמובן את הפרטים תראו למטה בהערות, כמו בכל הסרטונים. זה רבה, תודה רבה לך. בבקשה, תחדש, סע בדרכים טובות, תהנה מהאוטו, תבוא לשדרוגים הבאים. חבר'ה, אתם מוזמנים, כן, קפה על בר, עליו. קפה וקולה. כן. יאללה חברים, ביי ביי. יום טוב. חברים, אז סיימתי את כל התהליך של ההתקנות. גם הגג עכשיו הושלם. עכשיו יש לי ברכב גג אלקנטרה, עוד מעט נראה לכם את זה, איך זה נראה.
בחור בשם רוסלן עשה עבודה מצוינת, ואתם בהחלט מוזמנים לבוא לרוסלן, יעשה לכם תפירה של מושבים אם אתם צריכים, או יחליף לכם את הדיפון בגג, או יעשה לכם ציפוי אגר חדש, מה שתרצו. הבחור פשוט מומחה בדברים האלו, אז הוא יכול לעשות לכם את כל הדיפון של הבד אלקנטרה, או אור לפי בחירתכם, או דמוי אור, או מה שתבחרו. ובהחלט שהסאונד עכשיו נשמע הרבה יותר מעניין ממה שזה היה קודם. אני אשים לכם פה קטע קטן מהסרטון האחרון שעשיתי, בין האחרונים שעשיתי. של הסאונד, מאחד הסרטונים שצילמתי, של הדודג' רם. יש שם דווקא מנגינה די יפה ודי חזקה, ואתם תשמעו בעצמכם איך זה עכשיו נשמע ברכב. כן, אני יודע שהסאונד לא יהיה באמת כמו שהוא במציאות, היות וזה מועבר על ידי מיקרופון של מצלמה, אבל עדיין תוכלו להבין שהסאונד פה הוא אחר לגמרי ממה שהיה קודם בג'ימני. ובואו נדליק לכם שתשמעו את זה בזמן שאני נוסע לכיוון הבית שלי. אז חברים, כיוונתי את המצלמה לכיוון המולטימדיה, ואני אנגן פה אחד הסרטונים שעשיתי ל-TRX. ב-TRX יש איזשהו סאונד יפה שצירפתי שם, מוזיקה חינמית שכן לא תחסום אותי מבחינת זכויות יוצרים ביוטיוב. אני מקווה שזה עלה בסדר וזה עלה ולא יעשה לאגים. המולטימדיה קצת בעייתית בקטע הזה, אבל בואו תשמעו איך זה נשמע. אני מקווה מאוד שנוכל להשמיע לכם כמה שניות של הסאונד לאחר שעשו פה בידוד ברכב, וכל הרכב הפך בעצם לכוסת תעודה שלמה, ותשמעו איך זה נשמע כרגע. בואו נדליק את זה. סקירות רכב בפרטי פרטים. אז חברים, אני מקווה מאוד שעכשיו אתם קולטים ומבינים מה קורה פה מבחינת הסאונד. הסאונד השתפר, בהחלט זה נהיה סטודיו, אין פה אקו בכלל בתוך האוטו, הדלתות הפכו להיות ליותר כבדות ויותר מסיביות. בהחלט שעכשיו זה חוויה אחרת לגמרי לנסוע ברכב הזה. אז תענוג גדול, כיף גדול. ועוד הפעם, כל הפרטים של רוסלן שעשה את אלקנטרה בגג, ושל אוטו בר שעשה את המערכת סאונד ואת הבידוד, הכל מצורף לכם כמובן בסרטון. ויאללה חבר'ה, תבואו, תעשו בעצמכם גם את הסאונד, שיהיה לכם סאונד יותר פרימיאלי ברכב, ואני אפגוש אתכם בקרוב בעוד סרטונים נוספים. תודה רבה לכם ולהתראות, ובואו נמשיך לשמוע את הצליל הזה לסיומת.